לאבא היקר שלנו, הצלת אנשים למרות סעתה, אתה יכול לברוח. כי היית בכלל בכיוון השני, בחרת לה להסתובב ולראות ממחבל. ברגע הזה, במסע הלוויה של הרב אחיעד אטינגר, שנרצח בפיגוע בצומת אריאל, אף עין לא נשארה יבשה. יראית בו כמה כדורים, ואז קרה משהו נורא. המחבל ירה בך, בראש. אתה איבדת את ההכרה, הגעת לבית חולים בדפק חלש, ולאחר יום נפטרת לצערנו הרב. 12 ילדים הוא הותיר אחריו, הגדולה שבהם מוריה צפויה ללדת בשבועות הקרובים, נכד ראשון, שהרב כבר לא יזכה לראות. אבא, איך אתה שהבאת כל כך הרבה חיים לעולם, כבר לא פה כדי לחיות אותם איתנו? תסלח לי שרק עכשיו אני מגלה את כל הגודל המטורף הזה של הנתינה והטוב שלך. לפי עדויות מהזירה, הרב אטינגר עוד הספיק לראות לעבר המחבל לפני שנפצע אנושות. הוא היה בדרכו לדרום תל אביב, שם נמצאת ישיבת עוז ואמונה שעמד בראשה. במשך קרוב ליממה, נלחמו הרופאים על חייו. כמעט יממה נתת לנו להיפרד ממך. ראיתי שאתה נלחם. אבל שתי דברים אני צריך לבקש ממך סליחה. אחד, על כל הפעמים שלא קיבלתי אותך וציירתי אותך. והשני, זה עכשיו אבא. שאני לא יכול לנקום את הנקמה הדם שלך, כי יש לנו את חיים ומשפחה להמשיך. דם יהודי לא יהיה עוד המצרך הזול ביותר במזרח התיכון. נגדע את הטרור רק על ידי שנשחרר את הכבלים התודעתיים והמשפטיים שמונעים מאיתנו לנצח. לא תראה מתחת לילה מחץ יעוף יומם. עם מותו של הרב הבוקר עלה לשניים מניין הנרצחים בפיגוע. מצבו של הפצוע השלישי, הלוחם אלכסנדר דבורסקי, עדיין קריטי. החייל הגיע אתמול אחרי הפיגוע לבית החולים ביילינסון במצב קשה. הוא עבר ניתוח דחוף. היום הוא עבר ניתוח נוסף. הוא מאושפז במחלקת טיפול נמרץ כללי ביילינסון. מצבו קשה, משקפת סכנה לחייו, אך הוא יציב. בבאר שבע הובא הבוקר למנוחות לוחם התותחנים גל קידן, הנרצח הראשון בפיגוע, רק בן 19. המחבל, עומר אבו לילה, דקר אותו ואז חטף את נשקו וירה בו למוות מטווח קצר. התחקיר הראשוני של הפיגוע מצייר תמונה של מחבל שניצל הזדמנויות. תגובה מהירה ומדויקת יותר של הכוח במקום הייתה אולי עשויה למנוע את התוצאות הקשות.